אוקיי, אז יש לי כאן אפליקציה שקוראים לה fourth tube, שזה פשוט יוטיוב ל-3DS, אבל יש כאן, זה מראה את הדברים בעברית הפוך, אז במקום שזה כתוב כמו שצריך, כתוב כאן, כותב איך לזכור בשביל שכתבתי שיר חי אני למה, ראותי ים, או לרמי קוב מכור תום, זה נשמע כמו יודה. קליק בית משחק. קפה שותה אור.